אפשר לראות את האפיפיור מגיע מן הצד הזה, ממש לפניי, אפשר לראות אותו עם הגלימה הלבנה והכיפה הלבנה, והוא מגיע מן הצד השני, הוא יעשה את הדרך אל קבלת הפנים ואל מקבלי פניו. As we rekindle the eternal light in this hall of remembrance before the sacred remains of our martyrs, we unite with the blessed memory of 6 million of our people who died a martyr's death at the hands of the German Nazis and their collaborators, and of the Jewish communities destroyed in a wicked attempt to eradicate the name and culture of Israel. We remember with veneration the fortitude of the fighters who kindled the sublime flame of rebellion among the besieged masses of the ghettos to save the honor of the Jewish people, the heroic and persistent struggle of the masses of the House of Israel on the threshold of destruction for their human dignity and their Jewish heritage, the righteous among the nations who risked their lives to save Jews from persecution and death. I have the honor to invite His Holiness Pope Benedict XVI to lay the wreath on the stone slab under which the ashes of Holocaust victims from the extermination camps are buried. Ladies and gentlemen, גבירותיי ורבותיי, הוד קדושתו האפיפיור בנדיקטוס ה-16 כעת יברך 6 ניצולי שואה ואת יושב ראש חסידי אומות העולם החיים בישראל. איוון איוויצה ורנטיץ', חסיד אומות העולם, נולד בברבס שביוגוסלביה. הוא סיכן את חייו שוב ושוב. בגיל 17 בלבד, איוון סייע ליהודים מהרגע שהם הגיעו לטופוסקו שבדרום קרואטיה, מצא להם מקומות לחיות, לקח על עצמו לדאוג לכל צורכיהם כאשר הם הוחבאו. 20 שנה לאחר המלחמה הוא בא לישראל ונישא לאחת הנשים היהודיות שהוא הציל. רות בונדי was born in Prague, Czechoslovakia. She was interned in the Theresienstadt. רות בונדי נולדה בפראג צ'כוסלובקיה, היא נאסרה בגטו טרזנשטאט, מאוחר יותר הוא עברה לאושוויץ בירקנאו, שם היא טיפלה בילדים רכים שכולם נרצחו לימים. לקראת תום המלחמה היא עברה למחנות עבודה שונים בגרמניה עצמה, היא שוחררה בברגן בלזן.
הוריה מתו בשואה. דן לנדסברג נולד בוורשה, הוא נאסר בגטו אוטווק עם הוריו, מאוחר יותר הוא עבר אל בית היתומים במנזר באוטווק, שם הוחבא. האם, גרטרודה מרטיניאק, נוכרה כחסידת אומת העולם. גיטה קלדרון, שם היא נולדה במונסטיר שביוגוסלביה, יום לפני גירוש יהודי העיר לטרבלינקה, גיטה נמלטה לקסטוריה בשטח שכבשו האיטלקים מיוון. במרץ 1944 הוא גורשה לאושוויץ, חודשים ספורים אחר כך לברגן ולזן ואז למחנה ויינסברג, לבסוף היא שוחררה במאוטהאוזן. גיטה היא הניצולה היחידה החיה ממשפחתה. אברהם אשכנזי נולד בתסלוניקי שביוון. כאשר משפחתו למדה שהגירוש מתקרב, הם נמלטו לאתונה, מחופשים לנוצרים. הועברו ממקום למקום בעזרת המחתרת היוונית. המשפחה נמלטה מיוון לטורקיה בסירת דייג, ומטורקיה היא חצתה את הגבול לסוריה. ב-1944 הגיעו לארץ ישראל דרך לבנון. ישראלה הרגיל הרניק נולדה בברודי שבפולין. לאחר הכיבוש הנאצי של ברודי, אמה אונתה ונרצחה עם 250 מלומדים יהודים אחרים. ישראלה הוברחה מהגטו, הוחבאה בבית נוצרי של משפחת מיקלשבסקי, שמאוחר יותר הוכרו על ידי יד ושם כחסידי אומות העולם. Ed Mosberg נולד בקרקוב, הוא ומשפחתו נאסרו בגטו קרקוב. שנתיים אחר כך אד נשלח למחנה הריכוז פלשוב, שם ראה את רצח רבים מבני משפחתו. אחר כך הוא עבר למאוטהאוזן, שם עבד במחצבת האבן הידועה לשמצה. אד הוא הניצול החי היחיד של משפחתו. יש לי הכבוד להזמין את הוד קדושתו, האפיפיור בנדיקטוס ה-16, לבוא ולקבל העתק פקסימיליה של ציורו של פליקס נוסבאום, בית הכנסת במחנה 1941. ההקדשה אומרת, קראתי שמך, אדוני, מבור תחתיות, ממיכה, פרק ג' פסוק נ"ה. פליקס נוסבאום יצר את העבודה הזאת מיד לאחר שנמלט ממחנה סן קיפריאן לבריסל. הטליתות הלבנות המודגשות כל כך מדגישות את המאמינים הנאחזים באמונתם בתנאים האיומים של המחנה, רגע שבו כל מה שעוטף אותם משמש כלהגן עליהם, לשמור על הקיומם השביר כל כך של האסירים האלה כיהודים.